שיקפצו לי השיעורים, המבחנים והציונים. שיקפצו לי נוסחאות, משוואות ושורשים. שיקפצו לי הצפירים וגם כן צוות המורים. ושתקפוץ למאדים כל תוכנית הלימודים. שיקפצו לי בלפור. והלנה היפה עד גודל הנודע שהמצית עבודה. שיקפצו לי הנביאים ומנהלי מוכר ספרים, רשי ריינס ויונה ורחב הזונה. שיקפצו לי ביאליק והזב, צ'רניחובסקי שטרות, קרן הקיימת וקרן היסוד. שיקפצו לי המפתחים, הידענים והמבינים, הטלוויזיה הלימודית, המומחים המחנכים. ושתקפוץ לי למרומים רשת החינוך עם ההורים. שיקפצו לי בלפור ובורחות.